هذا صفصال، هذا صفصال، هذا صفصال. هكذا كلهم يقولوا لشبت أنا. ואני יכול להגיד לכם שהוא וואו, הוא כאילו הכי וואו שהיה גם בשלושת הקמפיינים הקודמים וגם באופן אישי מה שעשינו, הוא הכי וואו, הוא הכי גדול, הוא מרשים, הוא בנוי, המכשולים הם אדירים מבחינת משקל, ופעם אחת זה בסחיבת פצוע, מכשול שלוש, היא קצרה ואתם לא, ולא, אתם מתחלפים, אז אותם, לא גדול עם קטן, לא רזה עם שמן, כל אחד בסטנדרט שלו. הפעם השנייה שתצטרכו... בוקר טוב, השעה 6 בבוקר, יצאנו לדרך, כל אחד מרוכז בעצמו, אנשים שקטים, אחרי הסיפורים של אתמול, על הקור המקפיא, כל אחד מרוכז בעצמו, חושב איך הוא יעבור את האתגר. Somebody talk to these guys here and tell them to put an X above their head. The reason we're putting that X up is it creates a chain in front of us and behind us. That chain can then reach a medic, that medic can trace the X. Stand up for me as loud as you can. As a tough mudder, I pledge that. I understand that tough mudder is not a race but a challenge. I put teamwork. I pledge that. I understand that tough mudder is not a race but a challenge. I put teamwork and camaraderie before my course time. I put teamwork and camaraderie before my course time. עבודה קבוצתית, להעיף את החבר'ה למעלה, עבודה קבוצתית, לפי צוותים, כל צוות תופס אזור, שימו לב, אלון עכשיו מעיף, קדימה, עבודה קבוצתית, איפה? אלדד, יור, בואי, ססי, את יכולה? אבל עדיין
קדימה! תן לו בראש! עוד 40 מטר, קדימה! עד הסוף! לא מצלם אתכם. וצרכנים! אמנם לא גולני, אבל צרכנים! הלאה! ראית את אי השבוע במרתון? רגע, לאט לאט, אני לא... בואו, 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 לבד! בואו, תתחילו לעלות! בואו לפה! שמישהו יהיה פה לתפוס! לא, הן רוצות פה הבנות, שמישהו יהיה פה לתפוס! מהר, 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 כל הכוח! כל הכוח! יש, יופי! יאללה, אריאל! תן, עודד, עודד! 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 חזק! יאללה, אריאל, בוא! אריאל, קצת אחרון, חזק! גדול! איפה ליאור? רק שנייה. ליאור! ליאור! תפוס את זה! תפוס את זה! לא משנה, תפסו אותה. תעשי עוד פעם, עוד פעם. בואו, ניתתי לפה. נתתי שדר. נתתי, נתתי. יותר לה! תפוס בידיים, קדימה. מה? לתפוס, הם מושכים אותך ואתה עובר. קדימה. קדימה. Whoa, whoa, whoa!
תגידו שלום, אריאל! אוי, עידית! עידית כאן! לאט, עידית, לאט! זהו, יעילה, רגליים בחוץ. לא, ככה, עם הרגליים ככה. זהו, ויד אחרי יד, יד אחרי... קופצים על זה, קופצים על זה. אה, באמת? Come on! Come on! Come on!
שש... די, אני רואה אותו עושה ככה, אני אומר, מה הוא הולך להגיד? איך הוא הולך לדפוק לי? אמרת בוקר טוב. אבל זמן, אתה לא מצלם אותנו. ברור שאני לא מצלם, את רואה מי יושב לידך. חוץ מזה, יש לי עדשה רחבה, זה מצלם אותך. עכשיו עושה ככה, כל עם ישראל יגיד, מה היא רוצה מהשיניים? רגע, מה, אנחנו צריכים לשבת ככה בשקט? טוב, יאללה. פעם אחרונה, מה שיוצא, יוצא. מה שיוצא, אני מרוצה.